טוב, צחי קליין הוא מנהל הפיתוח של חברת תיקון עולם שמגדלת גראס רפואי והיא פיתחה פיתוח ישראלי, קנאביס רפואי שלא ממסטל. אני לא מבין למה צריך לגדל קנאביס שלא ממסטל. היתרונו העיקרי של הגראס הוא שהוא ממסטל, לא? לא. אז לא. יש יתרון בקנאביס שלא ממסטל, אנחנו קוראים לזה קנאביס לא גראס. כן. שיהיה. יש בזה הרבה יתרון. כן. יתרון אחד, קודם כל יש לו את כל התכונות או חלק מהתכונות הרפואיות של הקנאביס הממסטל. אני רוצה להגיד, זה תלוי במולקולות שיש בפנים. שני חומרים פעילים בקנאביס, אחד קוראים לו THC, אחד CBD, לא עקרוני כרגע, אבל התכונות שלו, כשאין בו את החומר הממסטל, הפסיכואקטיבי, ה-THC, אבל יש בו חומר אחר, CBD, והוא חומר מאוד מאוד רפואי, תרפויטי, אנטי-אינפלמטורי, זאת אומרת אנטי-דלקתי, לדלקות של הגוף, כמו למשל קרון או דלקת מפרקים, שהוא מטפל בהם. הוא אנטי-פסיכוטי, הוא מוריד את ההשפעות הלא נעימות לפעמים שיש ל-THC. הוא עוזר לחולי פוסט-טראומה, הוא עוזר נגד אפילפסיה, עוזר להמון דברים, נוירולוגיה. תגיד, כן. איך אתם הגעתם להשמטת החלקים הממסטלים בקנאביס והשארת החומרים התרפויטיים? על ידי החלאה? זה החלאה, זה סוג של... זאת אומרת, דורות על גבי דורות. זה דורות על גבי דורות. ראיתם את הצמחים הבודדים שיש בהם מינימום וזה, והגעתם בסופו של דבר? בדיוק. כמה דורות, כמה שנים לקח? אנחנו בתהליך של כ3-4 שנים. עכשיו זה בעצם איזשהו תהליך הפוך שקרה לתהליך הקודם. בעצם החומר הזה, ה-CBD, נעלם בתקופה של 40 שנה או יותר מתוך הצמחה הקנאביס, ונשאר רק ה-THC, רק הקנאביס המאוד ממסטל הזה, שגם יש לו כמובן אפקטים רפואיים חשובים, אבל היה חסר עוד חומרים. ההשפעה שלהם ביחד היא לפעמים יותר טובה מההשפעה של ה-THC לבד. הוא משפיע יותר על הכאב, יותר על טיפול בדלקת. זאת אומרת, מי שיש לו נטייה להתמכר, אם הוא יתחיל בשימוש בקנאביס הזה שאתם פיתחתם, אז זה לא יעבוד עליו? כלומר, הוא יהיה חסין? התמכרות זה לא קשור לעניין של הקנאביס. בדרך כלל מתמכרים כאשר זה עושה לך מאוד טוב וברומם את מצב רוחך. זאת אומרת, את זה אתה גוזל מהמשתמש. מהבחינה הזאת, כן, אם מדובר למשל בדלקת מפרקים כרונית חריפה שנמשכת לאורך תקופה, והמטרה היא בעצם לטפל בדלקת עכשיו בצורה יומיומית, וצריך לקחת את זה 3-4 פעמים ביום אולי, לאורך היום, והטיפול, ההרגשה מתחילה להופיע רק אחרי 10 ימים שהדלקת מתחילה להיעלם, ויש פה איזה טיפול אמיתי במחלה, לא רק הקלה בסימפטומים. תגיד, הממסד הרפואי, צריך לומר שאתה לא מוכר סמים. לא. לא, אתה איש מדע, אתה מטפח זנים וכו'. חקלאי בעצם. עכשיו, הממסד הרפואי נותן לך תמיכה? אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם האוניברסיטה העברית בירושלים, עם הפרופסורים רפאל משולם ועם הפרופסור רותי גלילי, שהיום עושה מחקרים ספציפיים על הצמחים האלה, לראות איך הם משפיעים בדיוק. מצד שני, משרד הבריאות מאפשר לנו לפעול עם החולים ונותן לנו את הרישיון לעבוד. ככה שהרופאים מצדם הם... יש תלונות כאלה בקרב הלוחמים בסמים, שמה שנקרא הגראס הרפואי או הקנאביס הרפואי, שהיה רעיון מעניין וגם הועיל להרבה מאוד אנשים, הפך למצרך בשוק הסמים. זאת אומרת, איכשהו מסתנן גם לשוק הכללי ולאו דווקא לשוק המשתמשים באודות למרשמים רפואיים. ויש מחשבות אצל, אני אומר שם, במשטרה אפילו, התבטא ככה, נדמה לי, שצריך שוב להדק את החגורה, מפני שהעניין התפשט עד כדי כך שזה כבר לא רפואי, וקל מאוד להשיג את המרשמים האלה, ויש לי קצת כאב ראש, אז אני מקבל פתק מהפסיכיאטר שאני צריך... הלוואי שהיה קל להשיג את המרשמים. היום להשיג את המרשמים האלה זה מאוד מאוד קשה. אנשים מחכים ומחכים ומחכים, אני לא חושב שזה ממש קל להשיג מרשמים. לא, ממש לא. אנשים חולים קשים מחכים. מחקר שיצא בתל השומר, מחקר שערך דוקטור עידו וולף בתל השומר, מצא את הזמן שלוקח מגילוי מחלת הסרטן עד שהחולה מקבל המלצה מהרופא לרישיון לקנאביס, 325 ימים. באמת? של סבל מאוד גדול ומיותר. מאוד מיותר. תגיד, זה עסק טוב? מאיזה בחינה? הגידול. כלכלי? כלכלי, כן. לא, מאוד לא.
אולי פעם זה יהיה, אבל תעבור לעגבניות. אני חושב שקוראים משפחה עגבניות. סולנים, לא? זה לא סולנים? לא. לא? זה משפחה זאת? זה משפחה של קנבינואידים, קנביניונים. זה לא קרובים של עגבניות? לא, ממש לא. הקרוב היחיד שלהם זה אולי מה שעושים ממנו בירה, זה קרוב רחוק, ההופס. לטץ זה נקרא. כן, טוב. אנחנו לא נעשה מזה בירה. תודה רבה לך, צחי. תודה רבה.